בזמן הלימודים שלי, בחול, הייתה לי פציעת גב, והייתי אמורה לבנות סולו שהיו בו התפרצויות של תנועות מאוד מוגזמות. הרגשתי פתאום זרם מאחת החוליות בעמוד השדרה אל הרגל, דרך האגן. נשכבתי על הרצפה, זה הרגיש כאילו מישהו צייר לי חוט, צייר לי קו. כאילו פתאום יש לי משהו בתוך הגוף, קו כזה של כאב. אחרי שבוע בערך, באחד השיעורים, פתאום שמתי לב, בונה, כל צד שמאל שלי תקוע. כאילו אני מצליחה לעשות הכל, אבל זה תקוע. והיה לי פחד מאוד גדול שבסוף אני פשוט לא אוכל לרקוד יותר. 1.5 שנה אחרי הפציעה חזרתי לארץ, והכאב הפך לכרוני, הוא לא עזב. וראיתי שבועז פרסם בפייסבוק סשן היכרות לרקדנים, אז באתי. אחרי סשן 1 או 2 נכנסנו לסדרה של באמת טיפול בכאב, התייחסות לכאב שלי ספציפית, לגב. מה שאני זוכרת זה את ההקלה המיידית. אחרי 1.5 שנה של להרגיש כל הזמן שיש לי משהו תקוע בגב התחתון, פתאום זה לא היה יותר. הפציעה הזאת הקרינה גם לכאב באגן, לכאב בברך, לכאב בצוואר. כל הכאבים האלה פתאום לאט לאט התחילו להתפרק גם. וזה היה ממש חזק. אני חשבתי שזה לא יעבור אף פעם. חוץ מזה שהפסיק לכאוב לי, נהייתה לי הרבה יותר אנרגיה. הרבה יותר אנרגיה לרקוד. זה משהו שקרה, זה היה תהליך הדרגתי שקרה, של למידה, של איך אני יכולה לגשת למנוע הזה, למעיין של האנרגיה שנמצא שם תמיד. זה כמו סכר שנפרץ, זאת התחושה שהייתה. בכל מפגש שיצאתי ממנו הרגשתי פיזית ותודעתית במקום אחר לגמרי. אחר לגמרי, פתאום נשימה ורווחה ותחושה של קרקע וחום. וזה פרדוקס, כי אני רקדנית, אני אמורה להיות סופר מחוברת לגוף. אבל פתאום הבנתי כמה כלים יש לי עוד כדי לחוות את החיים. לפעמים אני מרגישה שאני הבן אדם עם הכי הרבה אנרגיה בסביבה שלי. ואני מופתעת כל יום מחדש מזה שאני מגיעה לסטודיו, ויש לי מלא אנרגיה ושמחה לעשות את מה שאני עושה. וזה לא היה קורה בלי הטיפול הזה. חד משמעית. זה לא היה קורה. לא הייתה לי גישה לאש ולצרכים שלי ולריקאברי שלי ולתקשורת עם אנשים במקצוע. לא הייתה לי גישה על זה אם לא הייתי פוגשת בועז ואם לא הייתי הולכת לטיפול גרינברג אצלו. חד משמעית. קודם כל אני מתה עליו. שיהיה ברור. שאני מתה עליו. מה שהכי חזק זה שהוא חי את מה שהוא מלמד אותי. זאת אומרת, אני רואה אחד לאחד באופן שבו הוא מטפל בי, גם את מה שהוא מדבר עליו. אין הפרדה. וזה מורה טוב. אני חושבת שכל רקדן שהולך לטיפול גרינברג נותן לעצמו את המתנה של החיים שלו.